ג'קובין, והוא שם את המגה נייט. טוב חברים, הולך להיות משחק בית. תגיד, נמאס לי לדבר. מי אתה בכלל שתגיד לי? בחרת את קלף שני הכיוון. זאת אומרת שאת צריכה לשנות כיוון מכל דבר שאת עושה עכשיו בחיים. צופה ראשון. אני לא מאמין, צופה ראשון. יש, תודה, תודה. כמה חיכיתי לרגע הזה, כמה חיכיתי. תודה לך, תודה. והנה, השם שלו זה 22 גבר, אני עכשיו רושם את השם שלו, אני לעולם לא אשכח את השם הזה, לעולם! מה, הוא הסתגע? ועכשיו כי הגעתי אפילו את השם שלך על היד שלי! תודה, תודה, תודה! מה? מה? ועכשיו אני משנה את השם שלי לשם שלך במשרד הפנים! תודה! טוב, די, אני לא יכול עם זה יותר. אוהו, קלף השתיים פלוס, אני חשה שעלית 2 קילו בחודש האחרון. תודה. השארתי אותו מספיק זמן, בוס? יש לנו את כל הנתונים עליו? כן, מעולה. הצגתי את המייל שלו, ועכשיו אני אשלח לו דואר ספאם שרק יטריד אותו וייתן לו התראות מעצבנות פעמיים ביום! דואר ספאם! כן, ככה זה מתחיל. אפילו לא התחילו. רגע, יש חלק 2. נו, מה קורה פה? זה פשוט הסרטון הראשון מחדש. אז המיזם שלי הוא כל אבטר מנטוס. אף אחד מעולם לא ניסה את שילוב הטעמים הזה כי הוא בלתי אפשרי. אבל אנחנו הצלחנו לפתח שיטה אפשרית. לקחנו את המנטוס ואיבדנו... מה זה? היה רק משפט אחד שלא היה בחלק הראשון. איפה החלק הבא? אבל אנחנו הצלחנו לפתח שיטה אפשרית. או, לפחות התחילו מאיפה שסיימו בחלק הקודם. קחנו את המנטוס ואיבדנו אותו באמצעות. קחנו את המנטוס ואיבדנו אותו באמצעות. קחנו את המנטוס ואיבדנו אותו באמצעות. קחנו את המנטוס ואיבד. קחנו את המנטוס ואיבד. קחנו את המנטוס. הוא כאן. ועכשיו אני אעלה את החלק החמישי לא בתגובות, ככה שהם יצטרכו להיכנס לפרופיל שלי בשבילו. כנסו לטיקטוק, תעשו פוקד, מגה ב-22 גבאי וזה.
אבל אם אתם רואים מהטלפון, אז תחזרו. כן, תחזרו. לא עובר, אבל מגיע, אני לא... רגע, אני לא חוזרים. שנייה. תחזרו, שנייה, חכו, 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 שנייה, חבר'ה, אני מגיע, אני עוד רגע. חכו כמה שניות, ראובן, נמצא, סוף סוף, אבל זה לא ראיתם. איבדנו אותם. שלום חברים! אוי נו, אותו מאלה שקוראים לעצמם מומחי הטיק טוק. מומחי הטיק טוק, ראובן! על פי חוק וחשש מתביעות, אני חייב להגיד שאין אישור הסמכה או איזשהו אישור מגורם מוסמך. מומחי הטיק טוק, ראובן! שלום חברים! כמה התגעגעתי! ועכשיו, משהו בשבילכם! או יותר נכון, for you! for you! כן, תודה. ורק כדי שתסמכו עליי שאני לא עובד עליכם, תנו לי לספר לכם מאיפה למדתי את אומנות הטיק טוק. יצאתי למסע לחפש את המאסטר הבלתי מעורער, מאסטר מאושי. האגדה מספרת שהוא מחזיק בגלויה ששם נמצא הסוד הכמוס של איך להצליח בטיקטוק. רבים ניסו להשיג את הגלויה, אבל בשביל להשיג אותה צריך להגיע למאסטר מאושי, שזה יכול להיות מכשול לא קטן. יקבל את הגלויה בעלת אלף התשובות. הוא כבר יזקן בעצמן, עבר כבר 20 דקות, אין לי כל היום! הייתי צריך ליצור דרך שבמקום שאני אגיע אליו, הוא יגיע אליי. והיה לי את הרעיון המושלם. אוי, מה זה? נשארו לי שני מסטיקים אחרונים, ואני לא יודע מה לעשות איתם. גם שתיים היא הכמות המדויקת שמצד אחד ממלאת את הפה, ומצד שני לא מפוצצת. טוב! אני לא יודע מה לעשות עם זה, כנראה שאני פשוט אשאיר את זה כאן! מאושי הלך לקנות מסטיק כנראה, ואני סוף סוף השגתי את הגלויה. מה שהיה רשום שם זה... אני מאסטר לקונג פו, מה לי ולטיק טוק? שבמבט ראשון זה נראה קצת מוזר, אבל אם משנים את הסדר של האותיות ומורידים חלק מהאותיות ומוסיפים חדשות, זה הופך ל... בחירה, התאמה, הפצה! וכן, זה מה שהוא אמר, אל תתחכם דולף. של הז'אנר סרטון איתו תהיה בטיקטוק, לדוגמה אלפקות. התאמה של הסגנון לאווירה של הטיקטוק, לדוגמה POV, את הפכת לאלפקה מדברת והפצת את הסרטונים בדרך אצלך, דרך אלפקות כמובן. כמובן שעם שיטת הבחירה, התאמה, הפצה, הלקוחות כבר נוהרים אליי. ושלום ללקוח הראשון שלי. תחת לי 50. כן, כן, בסדר, נו. ועם השיטה הזאת אנחנו נעלה את הטיקטוק שהכנתי לך ונחכה לתוצאות. אוקיי. ועליתי. עכשיו בוא נחכה שעה. מה עשיתי את העין, ראובן? חסימה לצ... חס... מה? מה? לצריקה...
לצמיתות. ידעתי שזו מילה שאני מכיר. מה? על הונאה ומרמה? מה? היה פה הרבה יותר דברים. אם כבר לחסום, אז... היה פה הפרטה של תכנים לא נאותים, פגיעה בזכויות אדם, הטעיית הציבור ו... מומחי הטיקטוק ראובן יצא להפסקת פעילות קצרה עד להודעה חדשה. אז עד להודעה חדשה אל תשכחו שהיחידי שיכול להרוס, כלומר להציל את עמוד הטיקטוק שלכם זה מומחי הטיקטוק ראובן. העדכון שאפשר להעלות סרטונים של 10 דקות לא עושה טוב לאפליקציה הזאת.